מתחילים בסיעתא דשמיא, פרק א', על דוד המלך, בסיעתא דשמיא. בבית לחם היה איש צדיק גדול וקדוש בתורה, בירת שמיים. קראו לו ישי, בנו של עובד, נכד לבועז ורות. ידעו השירות באה ממואב והתגיירה. על כל פנים, נולדו לישי שישה בנים, כולם היו צדיקים בתורה, בירת שמיים, והיו גיבורים במלחמתה של תורה. כולם ידעו מעם ישראל, שבוודאי תצא המנוחה לעם ישראל מהבית הזה. ישי היה איש ירא שמיים וירא חטא, ומגודל החרדה שלו, מפני כל שמץ של חטא, הוא כל כך דקדק עם עצמו, עלה בליבו ספק. ככה לילד זקנתו, הוא אמר. הוא הולך אז שלום, לא כיוונו בועז ובית דינו. אל ההלכה. כן, בועז ובית דינו פסקו מואבי ולא מואבית. אסור לבוא ולהתחתן עם מואבים, אבל עם מואביות מותר. אז אולי הם לא כיוונו את ההלכה נכון חס ושלום. ולא הייתה ראויה סבתירות לבוא בקהל השם. אם כך יכול להיות שאני מואבי, ואיך אני אדור עם אשתי שהיא אישה כשרה, בת ישראל כשרה היא? וכאשר עלה המחשבה הזו בליבו, אמר, עד שאני לא מברר את הדין, אני פורש מאשתי. הוא בנה לבית מולו, פעם היה הרבה שטחים, אמר, את רואה? שלוש קילומטר מפה אני בונה לך בית, את תהיי שם ואני פה. עד שלא מתברר ההלכה, אנחנו נהיה פרושים. ככה מספר שנים, הוא היה פרוש מאשתו, ואז אמר ישי, אין נאה נשעו לאדם לשעות בלא אישה. מה עשה? לקח שפחה כנענית שהייתה בביתו, ואמר לה, אני משחרר אותך על תנאי, אם אני אכשר, וההלכה אומרת שמותר למואבית לבוא בקהל ישראל, ואני עכשיו יהודי, קדוש, כן? אם אני כשר לבוא בקהל השם, את משוחררת, וגיורת, ותהי לי אישה כדת משה וישראל. אך אם אני פסול, וההלכה אומרת שמואבי ולא מואבית, וגם מואבית ולא מואבית, זאת אומרת, שגם למואביות אסור לבוא בקהל השם, ואמא ש... והסבתא שלי רות, היא מואבית, את לא משוחררת, ואת נשארת שפחה כנענית, המותרת להינשא למואבי. זה, כך אמר ישי, וכמובן, הוא פרש מאשתו. רק נזכיר שהשפחה הזאת הייתה חברה טובה מאוד של אשתו, היא אהבה אותה מאוד, היות ואשת ואש, ישי ניצבת בתדאל. שהייתה מאוד מאוד צדיקה, הייתה מתנהגת אליה ב... באהבה גדולה. על כל פנים, אשת ישי, מצוות בת עדיאל, שהייתה צדיקה מאוד, על הצער גדול, ידע שבעלה צדיק קדוש, שהצדיק הזה, תדעו לכם, הוא נפטר מהעולם רק בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר שיפטרו מן העולם. אם לא, הוא לא היה נפטר. הוא היה כל כך צדיק, והיה לה צער גדול שבעלה פרש ממנה. היא רצתה להעמיד בינו עוד ילדים. טוב, ראתה האישה, השפחה, שהיא כל כך מצטערת. ואז היא אמרה לה, תשמעי, בוא נעשה כמו לאה, שניסה ליעקב תחת רחל אחותו. בלי שיעקב ידע. בואי, גם תבואי במקומי, מבלי שישי ידע על כך. הרי בזמנם לא היה אור. היו עושים את הילדים בחושך גמור, וצדיקים כאלה בכלל לא היו מסתכלים, היו מקבלים לשם שמיים ייחודים גדולים. ובאמת ככה עשתה אשת ישי, קרצת שפחתה. היא התחלפה איתה, היא אמרה לה מתי ישי אמר לה להכין את עצמה, והיא הלכה במקומה. וכמובן ידיע, ללא ידיעתו של ישי, כמו שאמרנו. והיא אשתו של ישי, ניצבת בתדיאל, התעברה. כעבור תשעה חודשים, ילדה בן. ישי שומע על זה דבר כזה, איזה צער היה לו. אמר הבן הזה, ממזר חס ושלום. אני הייתי פרוש מאשתי, לא גרשתי אותה. השם ישמור, איך נולד הבן הזה? עכשיו צריך לדעת שמהשמיים אמרו לי ניצבת בת עדיאל שלא תגלה לו כלום. אנחנו נראה את זה בהמשך למה. ששת הבנים של ישי כינו את קינת השם ואמרו לאבא, לישי, אבא, אנחנו רוצים להרוג את הממזר הזה. זה יעשה לנו בושות. בושה וחרפה, מה יעשה למשפחה שלנו? מי יתחתן איתנו? מי יהיה ידבר? מסתכל עלינו. בוא נהרוג אותו. אמר להם ישי, רבותיי, הניחו לו ולא תוציאו לעזה לכם, אל תדברו כלום. שבו בשקט, כלום לא קרה. אם הוולד <אם> הזה, כן? כמובן, אם הוולד הזה, תשמעו טוב, אם הוולד הזה הוא מאוס בעיני השם, אני אקלל אותו. וצ... וכמובן שהוא היה צדיק, הוא היה צדיק, אמר, אני אקלל את הילד הזה, אל תדאגו, אני אגרום למותו. כך הוא אמר. כמובן שה... הבן הזה היה דוד המלך, הוא שאמר דוד המלך בתהילים, מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. טוב, עד כאן הפרק הראשון, אחר נמשיך בסיעת הנשמע. כן.